וואז'. אמנם לא זכיתי להיות בעלייה לתורה שלך, אבל זה כי לא ארגנת עזרת חולדות, ואני לבתי כנסת לא נכנסת סתם. מה אני יכולה לאחל לך? נראה לי שיש לך כבר הכל. כן, שתמיד יהיו לך גבינות בבית, ושתמיד תשאיר את החלון פתוח, שאני אוכל להיכנס ולאכול את הגבינות שיהיו לך בבית. ובלי חתולים. הספיקה לי הפעם האחרונה שהיו לכם חתולים. כן, ושנהנה יחד בלונדון. סוף סוף אני אוכל לראות את לונדון מהרחוב כמו בן אדם נורמלי, ולא דרך תעלות הביוב והאנדרגראונד כמו יתר החולדות. אז מזל טוב, נשיקות וחיבוקים והמון המון אושר להי